זה אוהב את שועדים יותר? אתה מתחבר לשועדים. שועדים יותר, אוקיי. כי יש לי עוד מלא דף פנגלים שגסים. תראי, אני מדמיינת את תורת המשולש הזה, אני כאילו רואה את המשולש הזה. כן, אוקיי. עכשיו מזה, תסתכלי. תסתכלי רגע. ממנה. נכון. אבל זה כן יכול להיות מעניין. כן. אוקיי? אנחנו באמת חושבים שאם ההנחיות יגידו שצריך מסכה בחתונה לאורחים, אנחנו חושבים כן לדחות את החתונה, כי החתונה שלי ספציפית בספטמבר, יכול להיות שיהיה שיא החום, שערה, ואני לא יודעת באיזה יום ניפול, וכאילו עכשיו להעמיד גם אנשים בשם, ואני עושה חתונת שטח, אז להעמיד אנשים עכשיו בחום עם מסכה שגם ככה בקושי נושמים איתה, זה לא מה שאני רוצה ליצור בחתונה שלי, וזה חד משמעית לטעמי, יאחיר את האווירה ואנשים יהיו קצת יותר עצבניים. It is a different world today, and we are all getting used to it. It changes the whole feeling of an event when someone has to wear masks from the beginning to the end, except when they're eating or drinking. This is today's world, and we are trying to manage it as best we can. We know and we feel that people have the need to be together, have the need to celebrate together, and that's why we're here to help them get through these very difficult times. אנחנו כבר 14 שנה בתחום, לא ראינו עדיין קיץ כזה. אבל כמו שאני אומרת, לאט לאט כן מתחילים לראות טפטופים וכן מגיעות קלות וכן יש תחושה שסגר גמור ומוחלט לא יהיה עוד הפעם, אז כן לפחות המקומות הפתוחים והגני אירועים כן מתחילים לחזור לאיזושהי עבודה סדירה, וגם אני חושבת שההרגשה של הקלות לגבי חתונות קטנות ואינטימיות פתאום קצת עלתה מדרגה. אבל עוד הפעם, בתחום שלנו, של הקלות, אז כמובן שזה נפגע, אבל עדיין הסמלה מאוד חשובה והיא חלק בלתי נפרד. אז אם יש צמצום בכמות המוזמנים או במקום שהחתונה תארך בו, הסמלה זה עדיין המרכז של הקלה והדבר הכי חשוב. נכון לעכשיו כל העולם הזה של האירועים משנה פאזה, זה חד משמעי, לפחות עד שיהיה חיסון או איזושהי תרופה, כולם לוקחים בחשבון שיש אופציה לחתונות קטנות, וכמו שאמרתי, בגלל שחוו חתונות קטנות שהן אינטימיות בשכונה, ברחוב, הייתה לנו קלה שהתחתנה ברחוב וכל השכנים מלמעלה כאילו נורא חזר לפעם, ויש בזה משהו מאוד מאוד רומנטי ומאוד מאוד אלגנטי מאשר כל הוואו הגדול, ויכול להיות שבאמת אנשים ירגישו שאולי אין צורך בכל אתר הרם הגדול. We have been especially affected. We have numerous cancellations that we are still trying to postpone and manage in the correct manner. We hope that the airports will be open and that tourism will come back when everyone feels safe.